בוקר טוב. אני מוכרח, ברוכים הבאים. אני מוכרח להתחיל את הדברי פתיחה שלי באיזשהו גילוי מאוד אישי. בית ספר לתקשורת, המרכז הבית חורי, שאני עד כאן המייסד שלו, בעצם נולד במעבדת ACI. לפני 40 שנה, עשיתי את הדוקטורט שלי, התחלתי אותה במעבדת ACI ב-MIT, שמצד אחד שלכם אצל פרופסור שרידן, שהיה פרופסור למכניקל אינג'ינירינג ואפלייד סייקולוגי, וכשהתבקשתי לפני כ-7 שנים על ידי פרופסור רייכמן להקים בית ספר לתקשורת, אז סמכתי על הרעיון, כי בעצם הייתה הזדמנות לממש את החזון של תקשורת וטכנולוגיה, שעד היום עוד לא כך ברור להרבה אנשים. וכשהגעתי את הבית ספר, גייסתי בתוך 10 אנשים ראשונים, גייסתי לפחות 3 עם תואר במדעי המחשב, דוקטור אורן צוקרמן, אחד מהם, יושב פה ועושה ככה, כי כשקיבלתי אותו ואת גיא הופמן ודוקטור דורון פרידמן ללמד בית ספר לתקשורת, זה היה חיבור לא טבעי. קלטתי גם את הפרופסור לתקשורת בין אינטרנט והפסיכולוגיה של האינטרנט, כך שהבית ספר הזה הוקם באמת בתוך מטרה ליצור גשר בין ACI, בין אנשים שלמדו את החשיבות של הטכנולוגיה לבין תקשורת קלאסית. קלטתי עוד 6 אנשים שבאו מתחום של תקשורת הקלאסית, שעסקה בהשפעת הדעת קהל, בתעמולה, בפרסום, ולשמחתי הרבה, אחרי 7 שנים, החיבור הזה בין התקשורת הקלאסית לבין החבר'ה שבאו במדעי המחשב עובד נהדר. בזמנו, כשדיברתי על מרשל מקלואן, אז קיבלו את מרשל מקלואן שאמר שהטכנולוגיה, המדיום הוא מאוד מאוד חשוב, הוא אמר, הוא המסר. הקולגות שלי במדעי החברה, שבאו ממדעי המדינה, סוציולוגיה, די להגו לו. אמרו, לקרוא דף אחד של מקלואן זה מרשים, לקרוא שני דפים של מקלואן זה כבר מעורר תהיות, לקרוא 3 עמודים של מקלואן זה כבר מעורר גיחוך. ככה במשך הרבה מאוד שנים טיפלו בנושא של חיבור בין טכנולוגיה לבין תקשורת. נשאלתי, הופיע עבודה ביום שישי על הכנס הזה, נשאלתי למה לא הסברת למה אתה מקיים כנס ACI בבית ספר לתקשורת. אז נכון שעד שנת 2000 חוקרי התקשורת, חקר התקשורת הקלאסי, המסורתית, התחילה בעצם במלחמת העולם השנייה, כשבנות הברית השתמשו הרבה מאוד תעמולה, כולל טכנולוגיות של כרוזים מנייר שזרקו מהמטוסים, ואז התחילו בעצם המחקרים האמיתיים של איך תקשורת משפיעה על דעת קהל, על תעמולה, על דיפוזיה של החדשות, התחילה באמת במלחמת העולם השנייה. עד שנת 2000 כמעט ולא היה חיבור בין התקשורת הקלאסית ל-HCI. חקרנו בעיקר איך התקשורת משפיעה על דעת קהל, תהליכי דיפוזיה, תהליכי השפעה. ACI במקביל התפתחה גם כן ללא קשר לתקשורת קלאסית. ההתמקדות במחקרי ACI, ואני לא צריך להרצות לכם על הנושא הזה, התמקדה בעיקר בתחום של איך לייעל משימות, בעיקר בהיבט של פסיכולוגיה תעשייתית, איך לייעל משימות שאדם עובד מול מחשב, איך לייעל את הממשק הזה. עיקר המחקרים עד שנת 2000 באמת עסקו בתחום של פסיכולוגיה תעשייתית, ב-Human Factors, בארגונומטריה, ב-Information Systems, שהתחילו כמובן עם שנון, ב-Management Information Systems וב-Computer Science, אלה רבת התחומים ש-HCI עסקו בהם, ולשמחתי, בסביבות שנות ה-70, ענף שהתפתח מ-HCI בתחום הבינה המלאכותית, שגם כן עסקה בעיקר במכונות לומדות, בפתרון בעיות טכנולוגיות מסביב לביצוע יישומי, בלי שום קשר לתכנים. ה-HCI עד שנות 2000 לא עסקו בתכנים של תקשורת. עיקר ההתמקדות הייתה באמת איך לייעל תקשורת, איך מוח האדם עובד, איך הוא מושפע מהמחשב, אבל בלי קשר למדיה. בשנות 2000 חלה מהפכה והתחיל באמת חיבור אמיתי בין מחקרי תקשורת קלאסי לבין HCI. התחום המוביל בנושא הזה זה Computer Mediated Interaction, שיש הרבה מאוד חוקרים שבאו מהתקשורת הקלאסית, שזף רפאלי נמצא פה, הוא בין הראשונים שהתחילו לעסוק בזה, הוא יגיע, אני מניח.
הנושא של Computer-Mediated Interaction התחיל לחדור בצורה מאוד מאוד רצינית לחוקרי תקשורת, שחצו את הקווים ובאמת התחילו להבין שאי אפשר להתעלם מהטכנולוגיה. התחום הזה הפך לתחום מאוד מכובד בכל הכנסים של התקשורת הקלאסית. הנושא, בינה מלאכותית התחילה לפתח כלים, כלים מחקריים שהיום משמשים אותנו כחוקרי תקשורת קלאסית כדי לעשות למשל ניתוח תוכן. כל הנושא של תיוג אוטומטי של תכנים, בין אם זה טקסטים, בין אם זה תכנים ויזואליים, קיבל תנופה מאוד רצינית. התבשרנו גם עכשיו שרי קורצווייל קיבל משרה מלאה בגוגל כדי לפתח, להביא לאופטימום את הסיפור, את הנושא של ניתוח Natural Language, שפה טבעית. כל זה, בעצם כל המחקרים האלה של בינה מלאכותית, חודרים היום לכל הנושא של תקשורת, לפילוח ממוקד בפרסומות. אני אפילו כתבתי מאמר לפני שנתיים עם קולגה מסטנפורד, איך בינה מלאכותית תשפיע על חופש העיתונות, כי יש, תהיה השפעה מאוד מאוד רצינית. הסטודנטים שלי לומדים לזה גם בהרצאות, כך שהיום החיבור בין HCI לבין מחקרים בתקשורת, לבין חוקרים בתקשורת, הוא חיבור שמאוד מתפתח בכל הכנסים שלנו. תמצאו אנשים שבאים מ-HCI שמרצים על השלכות לתקשורת and vice versa. כך שהחיבור הזה היום בין מה שאתם עושים ב-HCI לבין תקשורת קלאסית הוא חיבור טבעי, ואני באמת שמח שבית ספר לתקשורת שהקמנו כאן בבין תחומי הוא באמת בין המובילים היום לדעתי בעולם, בין חוקרים שעוסקים בתחום של HCI לבין חוקרים שעוסקים בתקשורת הקלאסית, ויש מחקרים מאוד מעניינים ומרתקים, ואני שמח מאוד שאחרי 40 שנה שנכנסתי לתחום הזה, אגב, הדוקטורט שלי היה שיתוף פעולה בין HCI לבין מחלקת מדעי המדינה, והיה דוקטורט בין תחומי הראשון ב-MIT שבאת חצינו את הכביש מהמחלקה להנדסה למדעי המדינה, והיו לי שלושה מנחים ממדעי המדינה שעסקו בתקשורת ומנחה אחד מהנדסה, וככה נוצר החיבור הזה, ואני באמת מאוד שמח שאני מסתכל לאחרונית 40 שנה, שאני רואה באמת את הכנס הזה הראשון בארץ ב-ACI שקורה אצלי בבית ספר. אז באמת אני מודה מאוד לגיא הופמן שיזם את הכנס הזה, ואמרתי לו, היה big news and good news for you. הבוקר אמרתי לו, ה-good news זה נראה כנס מרתק ומעניין, ה-bad news אתה מקבל מינוי להמשיך לארגן כנסים בבית ספר לתקשורת. אז גיא, תודה רבה, תודה רבה לכל אלה שעסקו במחלקה, ואני מאחל את כולכם יהיה מוצלח, תודה רבה. ואני ממש נרגש בבוקר הזה ולקבל אתכם כאן לכנס. אני לא אתן הקדמה ארוכה, אני רק אגיד קצת על מה מצפה לנו בכנס, מה יש בכנס הזה. הדבר של הכנס, התקבלו עליו 52 הגשות. הכנס הזה הוא peer content. אנחנו לא יצרנו פה שום דבר חוץ מהפאנל, חוץ מלבחור את האנשים בפאנל. כל מה שיש כאן זה חומרים שלכם. התקבלו כ-12 מאמרים, בתוכם נאלצנו לוותר לצערנו על כמה מאמרים מעניינים, כי יש לנו רק מקום ל-7 מהם. 11 דמויים, כולל כל חברה פחות או יותר בעולם שמייצרת חיישנים לאינטראקציה בעזרת תנועה, 17 פוסטרים מרתקים ווידאוים ש... שמצאנו. לכנס נרשמו כ-176 חברים. נאלצנו לפתוח רשימת המתנה לפני שבוע, כ-40 נרשמו עליה מאז, ולא הצלחנו לקבל אותם כאן. אז ברור לנו שהצניעות שבה התחלנו את הכנס, והאולם היחסית קטן, היה כנראה קטן מדי לעניין שהתחום הזה מעורר. הכנס יש לו 4 ספונסרים שאני רוצה באמת להודות להם כאן מקרב לב. דבר ראשון, המרכז הבינתחומי בהרצליה והפקולטה לתקשורת ונועם, שלקחו את הפרויקט הזה על עצמם, יזמו אותו בצורה חסרת תקדים. IBM ומייקרוסופט, במיוחד עידו גיא מ-IBM ואריאל קאץ ממייקרוסופט שעזרו לנו בצורה מאוד מאוד נדיבה
מתוך הרבה מחשבה, והייתי רוצה גם להודות לשזף רפאלי ולמרכז לחקר האינטרנט. שזף אחד המנטורים שלנו בתהליך הזה של יצירת הכנס, ואנחנו מאוד מודים לו. עוד מעט תודות לפני שהכנס מתחיל, אז למארגנים, לגיא, אוהד ושולי. תודה. תלכים לוקחים את הכנס הזה לעצמם כבר יותר משנה. ל-23 חברים של ועדת התוכנית שלנו, שעזרו לנו בלגבש את המהות של הכנס הזה ואת את המבנה שלו, לאלה שמרכזים את הסשנס, מרכזים את המושבים השונים, גיא, יואחי מוועדת התוכנית, יואל, מיכל רינות ואוהד, לכל מי שבתוך IDC, בתוך המרכז הבינתחומי שעזר לארגון להפקה המאוד מורכבת הזאת, ראות נועה, אילנה, ויש עמוד המון אנשים מאחורי המסך, ובסופו של דבר לדוברות, ענבל ונועה שעשו עבודה מדהימה. אנחנו חשבנו לפתוח את היום הזה בפאנל במקום בקינאוט ספיץ'. חשבנו לעשות איזשהו קינאוט פאנל, כי אם יש משהו שאני חושב שהוא מאוד נכון לגבי ה-CI, ואני רואה את זה גם רק במגוון האנשים שנרשמו שם, זה שיש המון אנשים מתחומים מאוד שונים שעוסקים ב-HCI, ובשביל כל אחד HCI, וגם אפילו מחקר ב-HCI, אומר משהו שונה לגמרי. ובמקום להגיד, זה הקינוט, זה הדבר, זה הבן אדם שפותח את איזו ה-HCI, אז דווקא רצינו להראות פרספקטיבות שונות על מחקר ב-HCI בקינוט פאנל הזה. וקודם כל תודה לאורן צוקרמן שהביא את הרעיון היפה הזה. אז אני אעשה הקדמה של כמה דקות, אנחנו ניתן לכל אחד מדוברים לפי סדר א' ב' לדבר כמה דקות, ואני אנסה לנצל את ההקדמה למעשה להציג לכם את הפנים על הבמה, ובאמת הצלחנו להביא כאן רשימה די מדהימה של אנשים מתחומים שבאמת מסתכלים על HCI מכל מיני זוויות שונות, ונתחיל מעדי דיאמנט, בקצה הרחוק של הבמה, שהוא מנהל מעבדת החדשנות של מייקרוסופט מחקר ופיתוח בישראל, מעבר לכביש החוף והרכבת. וביקשתי מכל אחד מהם גם לספר לי קצת על המחקר שלהם, וגם לתת איזשהו חזון שלהם הם חושבים שה-HCI הולך, אז עדי, בעצם קבוצת המחקר שלו עוסקת הרבה בשימוש בראייה מוחשבת וקומפיוטר ויז'ן, כולכם מכירים את למשל את הקינקט, בשביל לפתח ממשקים של Natural User Interface, NUI, שזה כולל זיהוי פנים, זיהוי תנועות ידיים, והשילוב שלהם בממשקים עתידיים, שבהם אנחנו נשתמש בכל הסנסורים האלה בשביל ליצור חוויות. וכששאלתי עדי מה החזון שלו, הוא אמר שזה פחות או יותר היה להכניס את ה-N לתוך ה-NUI, לעשות באמת את ה-Natural User Interface Natural בצורה שכל אחד יכול להבין אותה בלי ללמוד אותה, ולקחת את כל המידע שזורם מכל החיישנים, והחיישנים האלה רק הולכים, ואם יש מישהו ספק, אז תאמין בזה, כל החיישנים האלה הולכים רק לגדול ולגדול, והיכולות שלהם של תנועות, של זיהוי פנים, של מעקב, רק יגדלו, ולהפוך את כל זה לממשק, שהממשק למעשה יתאים את עצמו בצורה אופטימלית לצורך של המשתמש באותו רגע. אני מקווה שאני מדייק פחות או יותר בתוך ההתרגשות שלי, במה שאמרתם. קרוב אליי יושב פרופסור יואחי מאייר, שהוא פרופסור במחלקה להנדסת תעשייה באוניברסיטת תל אביב, חוקר ותיק בתחום ה-ACI. אחד הפרויקטים האחרונים שהוא עבד עליהם הוא הסתכלות, למעשה מחקר מאוד רחב של רופאים שקיבלו עצות ממערכת ממוחשבת. הם קיבלו עצות רפואיות ממערכת ממוחשבת לגבי טיפול בחולים עם רמות קולסטרול גבוהות בדם. ואחד הדברים שיואחים והצוות שלו מצאו זה שלמעשה רופאים לא אוהבים לקבל את העצות האלה, למרות שהעצות האלה מבוססות על הנחיות הקליניות הכי עדכניות שיש. ואני חושב שזה מעניין באמת להסתכל על איך אנחנו יכולים, כאילו מה גורם לאנשים מקצועיים לקבל עצות ממערכת שהיא לא אנושית. החזון של יואחים, שהוא אמר לי שהוא היה רוצה לראות בשנים הקרובות, שה-HCI יקבל איזה שהם סטנדרטים ושיטות שדומות לסטנדרטים שאנחנו רואים בהנדסה, מה שהיום אנחנו קוראים לו יותר כבדה, הנדסת אזרחית, הנדסת תעשייה, הנדסת מכונות, ובשביל זה, אם הבנתי נכון את כוונתך, צריך למעשה להדק את המודלים שלנו בצורה שהם יהיו יותר תקפים, יותר אמינים.
לידו יושב אלכס פדווה. אלכס פדווה בא מכיוון, עוד פעם, 90 מעלות, כיוון אחר לגמרי. הוא מעצב, מעצב תעשייתי, מעצב מכוניות, הוא ראש המחלקה לעיצוב תעשייתי בשנקר, עיצב באמת דברים מרהיבים ומדויקים. אחד הפרויקטים האחרונים שלו היה עיצוב של אקסוסקלטון, של, של מכשיר שמתחבר לרגליים של, של נכה, בגלל שיתוק בעמוד השדרה, שמאפשר לו ללכת, לרוץ ואפילו לבעוט בכדור. והחזון של אלכס הוא חזון, באמת חזון עיצובי, שבו הוא למעשה רואה חיבור בין המינימליזם של אינטרפייס שכמעט אולי נעלם, שהוא הדבר הכי פשוט שאפשר לדמיין, לבין המורכבות של אינטראקציה אנושית, והוא היה רוצה לראות שני נפגשים, שני הזרמים הנפגשים באיזשהו מקום שהוא באמת, אפשר להגיד, המקום האנושי. ודוקטור יעל שמואלי פרידלנדר, שיושבת איתנו כאן, היא באיזשהו מקום נמצאת בשני עולמות, היא חוקרת אקדמית שכרגע עובדת במחקר, במרכז המחקר של Human Machine Interaction בג'נרל מוטורס בישראל, במרכז המחקר שלהם בישראל. והחזון שלה גם מאוד מאוד, אני חושב שנגע לליבי, כי הוא מאוד דומה לדברים שאני חושב עליהם הרבה, והיא מסתכלת בזה על מכונית העתיד. שאותי שואלים כבר הרבה שנים, ואני אומר, אם יש משהו שאני בטוח פה, זה שאנשים יפסיקו סוף סוף לנהוג. ולפחות באופן חלקי, ככה אני מאמין, ואחד הדברים שיעל הזכירה בחזון שלה, שמאוד אהבתי, זה שהיא הסתכלה על המכונית משתי דרכים מעניינות. מצד אחד, כאיזושהי הרחבה של עולם המחשוב הרגיל שלנו, שאנחנו נמצאים היום בעולם מחשוב שהולך ומתרחב, בין אם זה המחשוב האישי, האינטרטיימנט, המדיה, זה מחשב הוא איזושהי הרחבה של עולם המחשוב הזה שאנחנו חיים בתוכו. אבל הדבר השני שאמרת, שמאוד אהבתי, זה שהמכונית תהפוך למעשה לשותף אינטליגנטי בנהיגה. והאתגרים בממשקים בין המכונית שנוסעת אולי באופן אוטונומי לחלוטין, אוטומט לחלוטין, לבין מכונית שאנחנו כן מתערבים באיזושהי צורה בנהיגה שלה, שם לדעתה האתגרים של העשור הבא ב-Human Computer Interaction. עכשיו, אתם יכולים להבין באמת מהמגוון הזה, שבשביל כל אחד מהאנשים האלה מחקר אומר משהו אחר לגמרי. מחקר הוא של בן אדם שיושב במעבדה אקדמית, הוא שונה ממחקר של מישהו שהוא מעצב, של מחקר של מישהו שעובד בתעשייה. ואני רוצה שכל אחד מכם ייקח את הסופבוקס הזה, את הבמה הזאת לחמש דקות או לכמה דקות, וצפרו לי איך אתם רואים מחקר, איך אתם עושים מחקר. והאתגר שכך קצת זרקתי לחברי הפאנל הזה, זה מה הקשר בין מחקר לאינטואיציה. איפה המחקר מתחיל, איפה הוא נגמר, ואיפה האינטואיציה מתחילה, איפה היא נגמרת. אז בבקשה, נתחיל בעדי. תודה רבה לחברי הפאנל שהצטרפו לנו. אני יכול גם לעמוד שם. קודם כל בוקר טוב. אני אתן רגע הזכירה, במייקרוסופט יש איזה שילוב ייחודי בתחום ה-HCI שנה בין הפרקטיקה או מה שאנחנו קוראים האדמה, לאוויר והמחקר, והוא נמצא בכמה מוקדים בתוך החברה, ובעצם המעבדה בישראל די גורם שמקשר בין הדברים. אז קודם כל יש את העולמות הקרובים, שאנחנו רואים אותם, עולמות שבדרך כלל מזוהים תוך מייקרוסופט עם הקבוצה של אקסבוקס וקינקט, שמובילה את תחום המשחקים והאינטרטיימנט, ושם מה שאנחנו רואים בעידן הקרוב זה כניסה מאוד חזקה לתחום של ה-Natural User Interface, מתוך הבנה שהתחום הזה נכנס עכשיו למין איחוד של המון דיסציפלינות. אם באופן מסורתי היה לנו את תחום ה-Computer Vision ואת תחום ה-Voice Recognition ואת הקבוצה נפרדת לטאץ', שהיום הקבוצות האלה צריכות לעבוד ביחד, כי התפיסה אומרת שאנחנו נכנסים לעידן שמספיק, הטכנולוגיה לא יכולה להשתלט על האדם, האדם היא צריכה לשרת את האדם. ואני חושב שבעשור האחרון הרבה מהדברים שאנחנו רואים עד לרמת הסמארטפון קצת חטאו למטרה, וזה הניסיון לתקן. ולכן יש הרבה מאוד פעילות מעשית, פיתוחית, של מרמת הסנסורים והחומרה, כדי לאפשר סנסורים שנוכל להשתמש בהם בצורה מסיבית לרמת המשתמש הבודד. והאתגרים פה הם גדולים, סנסורים שלא יצרכו הרבה חשמל ושיהיה להם תקשורת מסודרת ונכונה עם המכשירים ושיהיו בעלות,
שהעלות שלהם תהיה הגיונית למשתמש. ושם בעצם אנחנו עושים הרבה מאוד פעולות של לייצר מרמת הסנסורים עד הסיגנל פרוססינג ועד למתן מענה פיתוחי לכל מיני סנריו שבדרך כלל מוגדרים מהשוק ולכן הם אצלנו בשורט טרם. בצד השני יש את מחלקות מייקרוסופט ריסרצ' שהמעבדה היא חלק ממייקרוסופט ריסרצ' שני המרכזים או שתי החטיבות הגדולות יושבות בקמברידג' באנגליה. המחקרים שלהם פתוחים לציבור. מייקרוסופט ריסרצ' ברמת ההגדרה נולדה כדי לתרום לעולם הקומפיוטר סיינס, ואכן 30% מהפרסומים בתחומי הקומפיוטר סיינס מגיעים ממייקרוסופט ריסרצ' והם פאבליק. שם יושבים שני חוקרים בכירים, אנחנו מחלקים את העולם בגדול לעולמות של האקסטרים HCI, שזה באמת הרעיונות הפרועים שמשלבים משילוב מערכות של גרפיקה תלת ממדית, חיישני עומק, הקרנה על גבי משטחים, ושם יש הרבה מאוד רעיונות שלא מחוברים מהם לשום דבר, פשוט רעיונות מטורפים, כל מיני שליטה על דברים שקיימים היום שלא קיימים, augmented reality, והמון המון דברים, אחד מהדברים שאנחנו מנסים לעשות בישראל זה להבין, אתם מוזמנים להיכנס לאתר שם ולראות, מוביל את זה בחור בשם שרם איזאדי, אתם מוזמנים להיכנס ולראות את הדברים המטורפים האלה, ואנחנו מנסים בין השאר לראות איך אנחנו מעבירים את זה לדברים יותר מעשיים. החטיבה השנייה בקמברידג' שאנחנו עובדים איתה היא חטיבת הסוציו דיגיטלי נקראת. הם פחות מטורפים, הם יותר מנסים להסתכל מהאספקט של המשתמש הפשוט, והם מנסים לבוא עם מה שנקרא טכנולוגיה פשוטה, שבאמת משרתת את האנשים. ובטווח הזה של להמיר בין העולמות של הריסרצ' התיאורטי לתוך העולמות המעשיים של החטיבות העסקיות של מייקרוסופט, יושבת המעבדה שלנו. אנחנו מציגים מדי פעם בדברים שהם פאבליק, משחקים באוגמנטד ריאליטי, בתקשורת, בעיקר מבוססת קומפיוטר ויז'ן, זה הצד שלנו, ובשיתוף עם שאר המעבדות בחברה אנחנו מנסים לייצר, כמו שגיא אמר, את האיזון הזה בין הסנסורים כדי לתת Natural User Interface אמיתי. והאיזון בין הסנסורים הוא לא פשוט, מכיוון שהיום אנחנו כבר לא מסתכלים על העולמות כשלושת המסכים, מה שנקרא, שהיה לנו פעם PC, והיה לנו טאבלט או לפטופ, והיה לנו טלפון סלולר, והיום הכל מסכים. המסכים האלה מופיעים בכל מיני צורות, בכל מיני גדלים, ובכל מיני מקומות בעולם, והם זזים איתנו. טלפון שאני יושב איתו בשקט בחדר, דורש ממשק ששונה מטלפון שכרגע נמצא איתי בתוך אוטו בנסיעה או נמצא בתוך אולם רועש. בכל המקומות האלה אנחנו צריכים לבצע אינטראקציות שונות על אותו מכשיר, וחלק מהמשחק בעולם של ה-HCI שלנו זה לדעת באופן דינמי, המערכת צריכה לזהות את תנאי הסביבה ואת הצרכים של המשתמש כדי להפעיל באופן נכון את הסנסורים שישנו את הממשק הנכון ביותר, ואלה האתגרים שאנחנו נמצאים ומתעסקים בהם היום. אני באוניברסיטה, התפקיד שלנו זה לעסוק במחקר מדעי, ותמיד השאלה עולה, מה זה מחקר מדעי טוב? הקריטריון שנראה לי, שמעתי אותו מאיפשהו, אני לא יודע ממי, ואני עדיין מנסה להגיד את זה לסטודנטים שלי, זה שזה מחקר שבעוד 20 שנה, כאשר יכתבו איזשהו ספר על הנושא שבו אנחנו עוסקים, תהיה איזושהי פסקה או אפילו עמוד, שיציינו את הממצאים של המחקר הזה שעשינו. זאת אומרת, הקריטריון העיקרי מבחינתי של מחקר טוב זה משהו שיש לו ערך שנשאר לאורך זמן ושלא לאו דווקא קשור לטכנולוגיה ספציפית. התחום הספציפי שבו אני עוסק זה נושא שנקרא הנדסה קוגניטיבית, ואני אהבתי דווקא את זה שפרופסור למשל לא דיבר על תום שרידן, התחום בא מתום שרידן במידה רבה, התפתח מההנדסה, התפתח מה ניסיון לבנות מודלים של מערכות שבהן אדם או קבוצה של אנשים פועלים יחד עם מערכת טכנולוגית וניסיון לבנות או לנצל את המודלים האלה על מנת לבנות מערכות שיעילות יותר, מותאמות יותר טוב לאדם, מהנות יותר, בטוחות יותר, כל אותן מטרות שאנחנו רוצים לשאוף לפחות אליהם בהנדסת אנוש הקלאסית. השאיפה שלי, גיא אמר את זה קצת, זה לנסות לבנות מעין הנדסה של אינטראקציית המחשב.
הנדסה במובן הזה שיהיו לנו מודלים כמותיים, שאליהם אנחנו יכולים להזין פרמטרים של מערכת, של סביבת עבודה, של נסיבות שימוש, של מאפיינים של המשתמש, ושמהם אנחנו יכולים לגזור ניבויים של מה יהיו התוצאות של הקונפיגורציה המסוימת הזאת של המערכת, להבדיל נניח מקונפיגורציות אחרות. אנחנו לא מתקרבים אפילו למצב שבו יש לנו מודלים כאלה. אנחנו מתחילים היום לגעת פה ושם בהצלחות ולמדל פעולות ספציפיות, אבל אנחנו מאוד רחוקים, ולכן אני חושב שזה גם תחום כל כך מעניין, כיוון שאנחנו באמת פה נמצאים באיזשהו שטח לבן כזה על המפה של ידע, ואנחנו מתחילים לגלות אותו לאט לאט לאט. אני חושב שגיא ציין את זה, אני כתבתי לו, כשאני רואה את תחום קצת כמו הנדסה אזרחית או הנדסת מכולות, לא במובן הזה שאנחנו עוסקים באותם דברים כמו הנדסה אזרחית והנדסת מכולות, אלא במובן הזה שבהנדסה אזרחית, אם מסתכלים על הנדסה אזרחית, האנשים שעשו את העבודה, עשו דברים לפני 2000 שנה, אם אתם תסתכלו על האקוודוקט הרומיים למשל, עשו עבודה מדהימה, בנו דברים מדהימים, ולא היה להם שום מושג של סטטיקה וחישובי עומסים ועמידה בכל מיני דברים. והפיזיקה של המאה ה-16, מאה ה-15, 17, 18, וההנדסה של המאה ה-19 והמאה ה-20, הנדסה אזרחית, למעשה מסבירה לנו, או הסבירה לנו, למה הדברים האלה עובדים. אני חושב שאנחנו במצב די דומה בתחום של HCI. אני חושב שהאנשים שעובדים בשטח עושים עבודה נפלאה בחלק מהמקרים, חלק מהמקרים עושים עבודה פחות טובה, ואנחנו מנסים להבין למה דבר מסוים עובד ולמה דבר מסוים לא עובד, ובסופו של דבר אנחנו רוצים להצליח לנבא את זה. הדבר הזה קריטי במערכות מסוימות, כיוון שיש מערכות שבהן אין לנו אפשרות לבדוק את המערכת, אנחנו נבנה את המערכת, והצורה שבה אנחנו נבנה אותה כנראה תהיה הצורה שבה המערכת תהיה קיימת. אם אנחנו למשל חושבים היום על מערכות פיקוח טיסה מתקדמות שמבוססות במידה רבה על תקשורת ישירה בין מטוסים, ואנחנו מוציאים את הפיקוח הרגיל של פקח מהלולה, אנחנו צריכים להיות מסוגלים לנבא כיצד מערכת כזאת תתפקד לפני שאנחנו נבנה אותה, כי אין לנו אפשרות לבנות אותה, לנסות אותה, לתקן אותה, לעשות איטרציה נוספת. אנחנו חייבים לבנות מערכת כזאת, כיוון שמערכת הפיקוח טיסה כרגע לא עומדת בעומסים שיש כרגע. אנחנו חייבים לדעת לנבא מה התפקיד של הבן אדם במערכת כזאת, ואנחנו כרגע עדיין לא מסוגלים לעשות את זה, וזה האתגר שאני רואה במחקר בתחומים שלנו. כאמור, מבחינת המחקר הקטן שלי, הספציפי יותר שלי, הרבה עוסק במתן עיצות, וגם שם, נניח בתחום הרפואי, כמו שגיא ציין, אנחנו מראים שעיצות מצוינות לאו דווקא מביאות לפעולות של הרופאים לפי העיצות האלה. וכשאנחנו מסתכלים מקרוב, במידה רבה מאוד זה פונקציה של הממשק. זה פונקציה של מערכת מידע שלא מותאמת לפעולה של הרופא. שאותו רופא יושב במשרד, והבן אדם בא אליו ואומר לו, תשמע, ממש כואב לי הגרון, והוא מעביר את הכרטיס, והוא רואה פופ-אפ שאומר, האיש הזה סובל מרמות גבוהות של קולסטרול, תשלח אותו לבדיקת קולסטרול. מה הרופא עושה? עושה X, מבטל את זה, ואומר, אוקיי, בוא נעשה לך בדיקה של הגרון, ונמשיך הלאה. אז השאלה, כיצד אנחנו בונים אינטראקציה כזאת שתביא למטרות שלנו, גם פה אידיאלית, מתוך איזשהם מודלים כלליים יותר, שיאפשרו לנו לדעת מה אנחנו עושים. כמה מילים עליי. קודם כל, אני מגיעה מתחום ה-HCI, לא מתחום הייצור. במקור, הקודם אפילו מאסכולות מחקריות עוד יותר מדויקות, מפסיכולוגיה, פסיכולוגיה קוגניטיבית. עשיתי את ה-MSC שלי בלונדון, ב-UCL, שם גם עשיתי את הדוקטורט, שעסק במולטימודל אינטראקשן, באינטגרציה בין ויז'ואל טקסט וספיץ' כפונקציה של מאפייני המשפטים, מאפייני התצוגה ומאפייני המשתמש. כשחזרתי מאנגליה אחרי 4 שנים, השתלבתי בתעשייה הישראלית, יש כאן בקהל הרבה אנשים שעבדתי איתם בתחום ה-UI, רבים וטובים. ולפני שנה וחצי הצטרפתי למרכז ה-HMI של GM בהרצליה. הקבוצה שלנו עוסקת בשני תחומים עיקריים, היא עוסקת בספיץ', בדברים כגון פתרונות אקוסטיים, תכנון הדיאלוג, אדפטציה,
ובתחום האדפטיב אוטומיישן, באמת בתפיסה שהרכב הוא לא מערכת אינטראקטיבית פשוטה, אלא הוא אייג'נט אינטליגנטי שניתן בו את אמוננו, צורות אינטראקציה יותר מתוחכמות, בתחום שנקרא קונטקסטואל HMI, שבודק, שבוחן אפשרויות אינטראקציות שונות כפונקציה של שינויים בתנאי הסביבה ובאתגרים של המשתמש ובצורות הצוגה. ואני נמצאת איפשהו באמצע בין שתי הקבוצות. אני חושבת שמה שמעניין פה בפרספקטיבה שאני מביאה זה שאני למעשה עובדת על מתודולוגיות, על כלים שמנסים לסייע על העבודה של הלקוחות שלי שהם גם אנשי UI שנמצאים בוורן. בעצם סגרתי מעגל באיזשהו מקום. הם מתייחסים למחקר בצורה מאוד שיטתית, כמו כל אנשי ה-UX שיושבים כאן בקהל. הם עושים בדיקות משתמשים, לוקחים את זה מאוד ברצינות, עושים פרסונות על בסיס משתמשים אמיתיים, ומחפשים כלים כדי לייצר תוצרים מאוד טובים, מאוד נכונים ומאוד מאוד בטוחים. האילוצים שלהם והמטרות שלהם מאוד, מאוד ברורות לי כי אני באה מהתחום. למעשה יש להם סקופ ושאלות ספציפיות. לא כל מה שבא לנו לחקור ולבדוק מעניין אותם. אנחנו צריכים להתאים את עצמנו למעשה לשאלות האמיתיות שלהם. התרומה שלנו נמדדת האם אנחנו מצליחים להיכנס לאוטו בסופו של דבר, האם כל ה... חדשנות והכלים מצליחים לשפר את את התוצר בפועל. עד עכשיו התנסיתי בשני פרויקטים עיקריים, דווקא הפרויקט שהתחיל לפני חודש וחצי יותר מעניין, הוא מתעסק באמת בארגון מידע בקלאסטר של האוטו, ואומר אזור הספידומטר העתיק שלא השתנה יותר מדי משנות ה-50 של המאה הקודמת. עד לאחרונה. מה שקרה לאחרונה זה שקודם כל עברנו לדיספלייז דיגיטליים שמאפשרים באופן עקרוני להתפרע עם כל סוג אינפורמציה. בדור, במכונית שהולכת לצאת בשנת 2016-2017 מדובר על למעלה מ-250 אלמנטים שיהיו מיוצגים באזור הזה. אז גם אם ניקח את כל עולם האינפוטיינמנט ונשים אותו בצד ונתמקד אך ורק בדברים שקשורים לרכב עצמו, יש המון המון מידע לאוויר. זה כבר לא רק הספידומטר, זה המהירות שלי, זה המהירות של הרכב מלפניי, זה המהירות המותרת. וכל עוד המכונית, בוא נגיד ברגע שהמכונית תהפוך להיות fully autonomous, יהיה הרבה יותר קל. למעשה הרכב יכול להיות extension מלא של פרסונל קומפיוטינג של האדם. וכל עוד אנחנו בשלב ביניים הזה, המשתמש שלנו בכל זאת צריך לנטר את הסיטואציה ולפעול ברגע שצריך, וחייבים להציג לו את המידע בצורה שתמקסם את תהליכי התפיסה והמיוון שלו, כדי שברגע שהוא צריך לפעול, הוא יוכל לעשות את זה מאוד מאוד מהר. זהו, הפרויקט הזה שאנחנו עובדים עליו מתעסק למעשה במתן כלים לניתוח וארגון האינפורמציה בקאר קלאסטר. אני עובדת עליו עם אסף דגני, דו זלמן ורון אשרוב. ובעצם אנחנו מנסים לבדוק, לתת לאנשי ה-UI שלנו כלים להתחקות אחר פערים בין הרצוי והמצוי בדיזיין באוטו. כשהרצוי נמדד על ידי domain expert judgments, לוקחים פשוט אלמנטים, זוגות אלמנטים שאמורים להופיע בדיספליי ובודקים בצורה כמותית את הקשרים ביניהם. באופן דומה אנחנו מסתכלים על הדיספליי ובודקים איזה מניפולציות ויזואליות השתמשו בהם כדי לייצר למעשה זהות או דמיון קרבה בין אלמנטים. על זה אנחנו מריצים כל מיני מניפולציות מתמטיות, ותוצר הוא מערכים היררכיים של סידור אינפורמציה, שכשמלבישים אותם אחד על השני,
אפשר פשוט לגלות דלתאות, את הפערים בין הרצוי לבין המצוי. בעצם להתחקות אחר טעויות בדיזיין ולצאת משם למקומות יותר טובים לגמים הבאים. אחד הדברים שאני מרגיש שכל הזמן חוזרים כאן, זה איזשהם שני זרמים. אחד זה האמון. איך אנחנו יכולים להאמין במערכות האלה? ובאיזשהו מקום, עדי אולי מייצג פה את התעשייה שהכי זה הצליח בה, שבה אנחנו, בפרסונל קומפיוטינג, שבאנו יותר ויותר נותנים את האמון שלנו במערכת, בצורה כמעט הולכת ומתעברת, אפילו הייתי אומר. במובן שאנחנו מוכנים לסמוך על כל מה שיש כאן כאמין, כנכון, כמכוון אותנו. ואני חושב שיש פה איזשהו בלנס מאוד עדין בין התחושה שמחשבים מקבלים יותר ויותר החלטות, לבין מה המקום שלנו בכלל בחיים שלנו, ותעשיות כמובן כמו תעשיית הרכב, שבהם דברים עובדים הרבה יותר לאט, שלא נותנים לכל סטארט-אפ להיכנס לאוטו, כי לא רוצים שסטארט-אפ זה יהיה לו באג בבלמים, או מערכות כמו שדיברת על רפואה או על פיקוח טיסה. אני חושב שאולי באמת השאלה שחוזר פה אצל כולנו, זה השאלה הזאת של איך יודעים על מה לסמוך, איך נותנים לבן אדם תחושה שהוא עדיין בלופ, והאם צריך בכלל שהבן אדם יהיה לו תחושה שהוא עדיין בלופ, אז אשמח להערות חופשיות. טוב, כאן אני מחבר את התשובה למחלקה אחרת במעבדות החדשנות, שמתעסקת במה שנקרא social interaction. יכול להיות שאני מסתכל על אינטראקציות בין אדם למכונה ובין אנשים ברשתות חברתיות, בבלוגים, זה אחד מהתחומים שאנחנו מתמחים בהם, זה לחלץ את המידע של מי זה מומחה. אנחנו מנסים להגדיר מה זה אינפלואנס ברמה המחקרית. אינפלואנס של מכונה על אדם או של אדם על אדם, ומה זה טראסט. זה שני מושגים מאוד פלואידים כרגע, שמאוד קשה להגדיר אותם במונחים מחקריים. אבל יש שני דברים שאנחנו רואים במכונות. יש שני מצבים עיקריים. יש מצב שכמו בין בני אדם, צריך ליצור את הטראסט. אני חושב שווייז אמר, זה אחת הדוגמאות הקלאסיות. כל מי שהתחיל לעבוד בווייז וראה שבוקר אחד הוא מציג לו שנוסעים מפתח תקווה דרך נתניה להרצליה, לקח את הדרך שהוא מכיר ונכנס לפקק. ועם הזמן, בן אדם לומד שיש לו הזדמנות. הוא אומר בואו ננסה את המערכת עוד פעם ועוד פעם, והוא מתיידד איתה. אם המערכת באמת טובה ובאמת מספקת את התשובה, אתה מייצר טראסט עם המערכת בדיוק כמו שמייצרים את האמון בין בני אדם. זה נכון שיש בין בני אדם, יש סוגי אנשים. יש אנשים שמתחילים מלתת קרדיט לבן אדם עד שהוכח אחרת, יש אנשים שהם חשדנים, כבדהו וחשדהו. נתחיל מחשדות ובוא תוכיח שאתה בסדר. בדרך כלל כשאנחנו מתעסקים עם מכונות, אנחנו מתחילים מלחשוד בהם. הסיטואציה השנייה זה מה שנקרא מערכות קריטיות. לפעמים אין לי ברירה, אני חסר עונים, וההזדמנות שבמיוחד במערכות אנחנו מתעסקים הרבה ב-HCI, ברמה של היישום בגלל זה, בחדרי ניתוח, הרבה בתחום הרפואה, כי זה תחום שבאמת צריך, ובתחומי ביטחון שמתעסקים עם חומרי נפץ, ומקומות שיכול להיות חיים ומוות, ושם יש סיטואציות שפשוט המנתח או האדם לא יכול להפעיל את המערכת, או לא יכול לעשות משהו, זה חיים או מוות, זה או שאתה סומך על המכונה, או שאתה לא סומך על המכונה. קצת כמו טייסים שעוברים לטיסת מכשירים, מה שנקרא. הם לא רואים כלום. מכשירים, או שאתה סומך או שלא, אין לך ברירה. האמון שם נצבר יותר מהר. ולכן באופן טבעי שאנחנו רוצים לנסות ולבחון את הכניסה של מערכות HCI לתרבות שלנו, אנחנו עושים את זה דרך שני צ'אנלים עיקריים. למס פרודקשן, מה שנקרא, זה תחת האקסבוקס. להכניס אנשים לסביבת משחק לא ריאליסטית, אזור מאוד נחמד לבדוק הרבה מאוד אינטראקציות, כי שום דבר לא קורה אם זה לא עובד. והאזור השני זה בעולמות הוורטיקליים, מה שנקרא, בעולמות שבאמת צריכים את זה, שהצורך קיים. אין פתרונות, וכמו שפרופסור מאיר אמר פה, יש מקומות שפשוט צריך לקבל החלטות, ואנשים או מגזרים שלמים צריכים את הפתרון כי הוא לא קיים. שני המקומות האלה הם בסיס טוב מאוד להתחיל לבדוק את היישומיות של ה-HCI. וכך אנחנו גם לוקחים את האמון שנוצר בין המערכות ואת המהירות שהאמון הזה נוצר. אין ספק, הנושא הזה של אימון הפך להיות, אני חושב, אחד הנושאים העיקריים היום בתחום, והוא מורכב מאוד. אני חושב שקודם כל מבחינה קונספטואלית, זאת שאלה באמת מרתקת, עד כמה האימון שיש לי במערכת מחשב דומה לאימון שיש לי בבן אדם אחר, ומה זה דומה ומה זה שונה.
וזה גם כנראה לא שחור לבן, כיוון שייתכן מאוד שיש לי בתנאים מסוימים אמון במערכת מחשב שמושפע מדברים שדומים לאמון שיש לי בבני אדם אחרים, למשל נניח העניין של אינטרסים. אחד ההבדלים בין בני אדם לבין מחשבים זה שבני אדם הם פועלים לפי איזה שהם מניעים משלהם, ולכן יכול להיות שההמלצות שלך, שאתה נניח תיתן לי, לא בהכרח משקפות את האינטרס שלי במחשב. בדרך כלל אני מאמין שהאינטרסים אמורים להיות יותר אובייקטיביים. כן. יש שיתנו שבזמן האחרון פייסבוק, גוגל, מייקרוסופט, זה מערכות ממוחשבות שגם מונעות מאינטרסים, אז בדיוק, זו בדיוק הנקודה. אני חושב שבתנאים מסוימים אנחנו רואים את המחשב כמייצג את האינטרס של מי שבנה אותו וככה. אז יש פה סוגיה מרתקת של אמון בין אדם ואמון במחשב, ההבדלים ביניהם. אני ברמה אחרת, השאלה היא, כיצד אני בכלל יכול לערב בן אדם בתוך תהליך כלשהו? אם התהליך הוא יחסית תהליך מורכב, שנתמך על ידי מחשבים. נניח, יש לי מפעיל שיושב באיזשהו חדר בקרה של חברת החשמל, וששולט על רשת החשמל של צפון הארץ. איזה החלטות המפעיל הזה יכול לקבל שאינן נתמכות על ידי מערכות המחשבים שמולם הוא יושב? הרי אין לו שום מידע חוץ מהמידע שהוא מקבל מהמחשבים שלו. והדרך של סוכר בקפה. נכון, כמובן סוכר בקפה זה ללא ספק החלטה חשובה, אבל ההחלטה שלו לגמרי לגמרי תלויה במחשב. אז האם אני רוצה כעת להעביר את כל ההחלטה למחשבים? אני לא יודע. זאת אומרת, יכול להיות שבכל זאת, למרות שכל המידע מסונן דרך המחשב ומוצג על ידי המחשב, הפירוש של המידע מושפע במידה רבה דרך על ידי הצגת המידע למפעיל וכך הלאה, ייתכן שאני רוצה בכל זאת איזושהי מעורבות של המפעיל, אבל לא לגמרי ברור מה היא. ואני חושב שפה יש אלמנט של אינטואיציה בשלב הזה, ופה יש את התקווה שלי שביום ימים יהיה לנו מודל שאנחנו נוכל להגיד, זה בפונקציות האלה אני רוצה מעורבות של המפעיל, ובפונקציות אחרות אני לא רוצה את זה. רק זה הערה קטנה, אני נצל פה את זכות הווטו שלי. אז אני רק פשוט יצא לאחרונה מחקר באינטראקציה עם רובוט, שהראו שבמשחק שרובוט מרמת, מניחים שהוא טועה, לא שהוא מרמת. נהדר, אני אומר נהדר. באותו משחק, אם בן אדם עושה אותם פעולות שהן למעשה רמאות, אז חושבים שהבן אדם מרמה. כי באמת ההנחה היא שרובוט אין אינטרס לנצח. האינטרס, המקסימום עשו טעות בתוכנה, ולכן באופן אירוני סולחים לו יותר מאשר לבן אדם. זה פלטפורמה נהדרת לדבר על משהו, שוב, אני ברגע רוצה להתנתק מהמערכות הכל כך קריטיות האלה של תומכות חיים וחשמל וכל זה, לדבר באמת על הדבר הקטן של בן אדם במחשב ביום יום. אגב, סתם, מכוניות, קיבלתי בוקר טרמפ מגברת נחמדה שהגיעה באוטו ויצאנו מהאוטו ושאלתי אותה, רגע, נעלת את האוטו? והיא אמרה, כן, ואמרתי, הנה, זה דבר קטן ש... דבר נורא קטן, אנחנו לא יודעים אם האוטו נעול או לא, אנחנו צריכים לבדוק את זה באיזושהי צורה, למה האוטו לא אומר לי אני נעול? הפחדת את כולם עכשיו. מה? הפחדת את כולם עכשיו. חבר'ה, אף אחד לא נעל את האוטו, והגנבים הצטרכו. גיא אמר משהו, אני מקווה שזה יתחבר לעניין של האמון, כי חשבתי את זה עכשיו ושברתי את הראש וזה נורא נורא קשה, אבל אני חושב שהמפלט שלנו הוא באמת human-human interface. בדיוק נאמר כאן שאיך בונים אמון אחרי שהייתה איזושהי פשלה. אני חושב שמה שחסר במחשבים באמת זה בדיוק העניין הזה, זה הצד האנושי, כי אנחנו נוטים אינטואיטיבית או מראש, האקסיומה היא שלמחשב אין שום אינטרס אלא לעשות מה שהוא יודע או מה שהוא לא יודע, הכי טוב שיש כל הזמן. אולי צריך להכניס פה את המינונים, זאת אומרת, אתם מכירים את האנשים שנוחצים כמה פעמים על המעלית, כי הם מרגישים שהכמה פעמים האלה, החוט נחושת בפנים, האלקטרונים יבינו. הבן אדם הזה הוא באמת ממהר. לא סתם, הוא סתם לחץ, אבל הוא ממש ממהר, אנחנו עכשיו נתאמץ. עכשיו, אנחנו צוחקים כי זה ברור שלא, אבל למה לא? למה להכניס את המקום בינארי, עובד, לא עובד, איזה שהם דברים הרבה יותר אנושיים, אתה יכול להגיד, ראיתי משהו מדהים שגיא בא לעשות אצלנו הרצאה והראה, דבר נורא פשוט שרובוט מגיב רק לווליום, רובוט פשוט שהולך קדימה ואחורה, יש לו כמה תנות מכניות, הומנואיד, לא מעניין, יפני כזה אני חושב, הוא בסך הכל עומד מול בן אדם, הבן אדם מדבר איתו בווליום כזה או אחר, אני שותה קפה, הוא אומר, לא קורה כלום, אני שותה קפה, הוא מתקרב אליו. אני שותה קפה, אז הוא מתרחק שני צעדים, וכולנו משוכנעים שהוא מסכן והוא כנך, ואין לו חברה והוא לא התחתן.
הוא אין לו בגרות, ומה, הוא בסך הוא הלך שתי צדים אחורה. עכשיו אני רוצה גם לדבר על האינטואיציה, אבל לא, לא האינטואיציה, על האמון. כשמישהו מפשל ופוגע באמון שלה, מה שקורה אחר כך, אלא אם כן הוא פסיכופת או משהו, הוא כרגע חייב לי. הוא עושה מאמץ כדי לקנות מחדש את האמון. הוא מתאמץ. אם המחשב היה בו אמבדד בתוך העניין הזה, איזושהי הפגנה של, קודם כל הוא צריך להתחנף. אני ממש לא צוחק, חבר'ה. אף אחד לא יתעצבן נורא שמישהו יתחנף אליו. כאילו אנחנו לא אוהבים חלופה, אבל אם זה נעשה בצורה מתוחכמת, אנחנו, זה טוב. אני בטוח זה מעריך את החיים. אני אומר גם הפוך. למה שלא תהיה אפשרות? כמה מכם רקעו ברצפה כשהמחשב נתקע או פישל? כולם עושים ככה, אבל ממש רקיעות ברצפה. למה שלא יהיה במחשב איזה משהו קרית כזאת, שפשוט נכניס לו, מסתכלים בצידה, ברור שאסור להרים יד על אף אחד, אבל המחשב הוא רק מחשב. נכניס לו איזה פלסק, אל תתעצבן, זה לא אישי נגד מייקרוסופט, אבל איזה פלסק קטן מהצד, או אביוז מילולי גם. אני נמאס לי מהשטויות שלך כבר. ואז הוא קודם כל הוא נפגע קצת, הוא מתנצל, הוא אומר, אתה צודק, אתה צודק לך. אולי יש איזה מוד שרק הוא מתאמץ יותר. אני רציני לגמרי. ברגע שאנחנו מייצרים אינטראקציה מול הפרטנר שלנו, מול במקרה שלנו, במקרה שלי זה הרכב, צריך להפוך את כל המימדים שקשורים באינטראקציה האלה, סליחה, האינטראקציה הזאת לשקופים. כלומר, המכונית צריכה להגדיר לי, כדי לקבל את אמוני, היא צריכה להגדיר לי בדיוק באיזה, מה מערך האילוצים שלה. כלומר, א', איך היא תופסת אותי, איך היא תופסת את הכוונות שלי, איך היא תופסת את המגבלות שלי בסיטואציה הזאת, איך היא תופסת את המגבלות של הקונטקסט החיצוני. לדוגמה, אני נמצאת ליד בית ספר, יש ילדים שהולכים בשוליים. כל הדברים האלה, זאת אומרת, מדובר במערך אינטראקציה הרבה יותר מתוחכם, בהפוך על הפוך. כדי באמת לקבל, לייצר דיאלוג אמיתי שמאפשר למשתמש, למשתמש הקצה, לקבל, לתת את אמונו ברכב. במעבר בין אינטואיציה למחקר, אחת הקללות שכל חוקר, במיוחד בתחומים האלה, מפחד מנה, אנחנו קוראים לזה ה-second order. איך? Second order. התופעות המשניות של ההתנהגות של האנשים אחרי שהוצגה הטכנולוגיה. כי אנחנו מבססים טכנולוגיה על מחקר של העבר. טכנולוגיה יוצאת לשוק, ובאותו רגע גם הצרכנים או המשתמשים משנים טיפה את ההתנהגות שלהם ויוצרים את האפקט המשני שיכול להשפיע על כל הצורה של המערכת. לכן רוב המערכות היום, עם הכניסה וההתרחבות של עולם המשין לרנינג, יוצאים עם סט של מערכת למידה תוך כדי עבודה, מה שנקרא המעגל הזה שמלמד, ממשיך ללמד את המערכות של המשין לרנינג, עובד כל הזמן גם בפועל, למשל בתוך המערכות של האקסבוקס, כשאנחנו מתעסקים בזיהוי פנים, אנחנו לומדים, ממשיכים ללמוד את הפאטרנים של המשתמשים, מעבר לעובדה מה שנקרא הטריינינג סט, הדאטה שעליו אנחנו מתאמנים, הוא מנסה לקחת את המגוון הגדול ביותר של האנשים והתנהגויות, גם בתוך הבית אנחנו מפעילים מנגנון שלומד תוך כדי עבודה, בין השאר בבתים, היכולת לזהות היום פרצופים בין תאומים בתוך בית, זה מערכות שנרכשות מתוך למידה שהמערכת ממשיכה ללמוד את עצמה באמצעות המשין לרנינג בשטח. ובצורה הזאת אפשר להגיד שיש מין מערכת שלמדה סט גנרי בהתחלה, רחב ככל האפשר, והיא מנסה להתאים את עצמה פחות או יותר ברמה הפרסונלית בתוך השטח. טוב, כל העניין הזה של הבדלים בין אישיים, הבדלים קוגניטיביים, זה משהו שמאוד מעניין אותי, זה משהו שעסקתי בו בדוקטורט שלי, וזה משהו שאני מקווה מאוד, שואפת להכניס בצורה מאוד מאוד חזקה למעבדת המחקר שלנו ב-GM. לדוגמה, יש לנו סימולטור במרכז שמאפשר לנו לבדוק איך אנשים מתמודדים עם ארטיפקטס שונים כתוצאה של תפעול לואוד חיצוני וכתוצאה ממאפיינים אישיים. זה יכול להיות הבדלי גיל באמת שגורמים ליכולת בגיל מבוגר ליכולת מופחתת של חלוקת קשב בין משימות, וזה יכול להיות קשור ל-verbal working memory capacity של המשתמש,
אומרת, אפשר באופן מובהק ומפורש להשפיע על האינטראקציה, לטייב אותה לפי הצרכים של אותו אינדיבידואל. מה שיותר מעניין זה גם לקחת את הקונטקסט החיצוני בחשבון. בכלל נהיית חגיגה. למעשה ההבדל בין אישי, בין האני של הבוקר והאני של הערב, זה כבר, יש הבדלים בין אישיים. רוצה להיות בוסיף משהו? אני גם יכול לעשות פה איזשהו פלאג למאמר שלנו בהמשך היום, שבו מצאנו הבדלים בין אישיים באינטראקציה עם רובוט, אז נשארו עד הערב. רק נקודה אחת, אני חושב, בהמשך לדברים של אלכס, ואני חושב קצת קשור עוד לנושא של אינטואיציה. אחד הדברים שאני חושב ש... אנחנו צריכים לבחון זה עד כמה האינטואיציות שיש לנו על אינטראקציה מול אדם מחשב כדומה לאינטראקציה בין בני אדם נכונים. חלק מהפשלות הכי גדול באינטראקציה לאדם מחשב מתבססות על ההנחה שאני רוצה לבנות משהו שיהיה כמו בן אדם. זה התחיל משנות ה-80, אם אתם לא מכירים את זה, אבל אולי שמעתם את הסיפורים על המכונית שמדברת, שבמקום חיווי שהדלת פתוחה, אז היה משהו שבדת... דאצום, חברה יפנית עשתה את זה, שהייתה המשפט מחץ, the door is a jar, ואנשים קנו את, ה, קנו את המכונית בגלל שהנה המכונית מדברת איתם, ואחרי שבועיים שהם נסעו במכונית הזו שמדברת איתם, הדבר העיקרי שהם חיפשו זה את ה-circuit breaker, את ה, שמנתק את הדבר הזה. והם כל הכבוד, אני במייקרוסופט, אני מתנצל על זה, אבל אם אתם זוכרים את קליפי, במייקרוסופט וורד, אני משוכנע שהמעצבים בצוות התכנות חשבו שזה הדבר הנפלא ביותר שהם יכולים להציע למשתמשים בתור עזרה לאיך לכתוב מכתבים וכך הלאה, ואני חושב שגם פה חלק גדול מהקהל בטח חיפש דרכים איך מפסיקים את הדבר הזה. אז האינטראקציה עם אדם מחשב והאינטראקציה אדם-אדם זה שני דברים מאוד שונים, ואנחנו צריכים לנסות לזהות איפה גם ההבדלים בין שני הדברים האלה, לא בהכרח אפשר להעביר אחד לשני. אני חושב שבאדם אחד אתה לא יכול לבחות שיש לך. כן, אין סוקט ברקר. אני חושב שיש כמה מסכים עם סדקים מהקליפ הזה, שאני חושב שבסוף בעטו במחלה. היה לי מרצה בירושלים לפני הרבה שנים, פיליפ ליידר, שאמר משהו מדהים, הוא אמר, אם אריה, יש לי דקה בדקה, אני עומד כולל הפסקה קטנה של שתיקה עם כולם. הוא אמר, אם אדם אריה היה מדבר בשפתנו, לא היינו מבינים מילה ממה שהוא אומר. זה נורא יפה הדבר הזה, כי זה הרבה יותר מאשר שפה. מי שפעם דיבר עם יפנים, יש משהו, גם אם יפני לומד אנגלית, והוא יודע לדבר אנגלית נכון דקדוקית, יש משהו אחר שם. זה חייזר, זה משהו אחר. זה מעבר לשפה. למה אני אומר את זה? כי אני התכוננתי, חשבתי שאני מדבר היום על דברים ממש ממש, פארפש, כי אני כבר, כי אני ממש מנותק מהטכנולוגיה, זאת אומרת, אני עובד עם מהנדסים וכן הלאה, אבל אני בא עם, בגלל שאני לא מבין כלום, אני רוצה כל מיני דברים. סתם שאלתי את הבת שלי אתמול, אני מתבגרת, אם, שוב, בזהירות אני אומר, כל דבר יש כמובן backside, אבל אם מיילים היו מגיעים או אס-אמסים עם איזה ריח, היום יש אפליקציה של ריח, עם ריח מסוים, הרי אנחנו מאוד מאוד אינטואיטיביים, ריח זה דבר אינטואיטיבי ביותר. כלומר, אני יודע, אולי הריח של שרוף, או ריח של משהו ציאני, כאילו, אתם יודעים, הווירוסים, אנחנו יודעים המון, המוח הימני שלנו דווקא, והאינטואיציה. יכול להיות שאנחנו יכולים שם לגייס המון דברים, עניין של אינטואיציה, ואיך אנחנו מגיבים וכן הלאה, עוד חושים. אבל, אוקיי, זה לכנס הבא שכבר הבנתי שגייסו אותך. מה ינתה לך? רק את זה. את זה דווקא נשאיר לדמיון שלכם. נחשו מה היא אמרה לי.